גנן גידל דגן בגן, כשהגיע הקיץ דגן גדול גדל בגן, ממש עד הברכיים. המשיך גנן בגידולו, חיטה גם שעורה, והדגן הגיע לו כבר עד החבורה. אז מה? אז כלום. אז מה זה הגנן? כולו כולו זיעה נוטף. גידל בגן את הדגן, והדגן בכיף, סוף סוף הגיע לו עד כאן, כלומר עד הכתף. אך הגנן כלל לא נבהל, ועוד גידל ועוד, והדגן בגן גדל, גדל גדל ולא חדל, עד שקשה היה בכלל את הגנן לראות. עד שלסוף מרוב איבוד קרה שהגנן הלך לגמרי לאיבוד בתוך אותו דגן. אך לחפש את הגנן אף פעם לא התחילו, כי כל מי שהודיע כאן למשטרה על העניין עוד לא הספיק אפילו משפט כזה מן מסובך לפלוט מן השפתיים. גנן גידל דגן וטרח, שבר את השיניים.